אם אין לכם מספיק זמן, מספיק כסף, או אפילו יש לכם צרות בבית כי אתם עסוקים כל הזמן בעסק, אני הולך להראות לכם את אחת הסיבות המרכזיות למה. מה שהתגלה במחקר שהגיע מהשטח, שלא משנה מה העסק עושה, תמיד הוא יהיה מורכב מ7 חלקים שונים. 7 החלקים האלה מסודרים בסדר מסוים ויש להם תפקוד מסוים בעסק. נאמר שאיש מקצוע הופך למאוד מומחה במקצוע שלו, ואז הוא אומר לעצמו, למה שאני אעבוד בשביל מישהו אחר? ופותח עסק משלו. הוא מקצוען בחלק הטכני, שזה חלק מספר 4. רופא שיניים יודע לתקן שיניים, ספר יודע לספר, מוסכניק יודע לתקן מכוניות וכן הלאה. אבל הוא פחות מודע לזה שברגע שהוא עבר לעמדה של להיות עצמאי, ישר נוחתים עליו לפחות עוד 20 תפקידים שהוא לא לקח אותם בחשבון בצורה מלאה. למשל, בכדי לשרוד טוב כעצמאי אתה צריך איש כספים מצוין, או לתפקד כאיש כספים מצוין. אתה צריך שהגבייה תטופל בצורה מושלמת. אתה צריך שהרכש יבוצע בצורה חכמה ולא בזבזנית, ואתה צריך לדעת לטפל בתשלומים גם אם אין לך את כל הכסף זמין. אתה צריך לדעת איך לטפל בשכר הצוות, בבנקים, בהנהלת חשבונות, ברואי חשבון. בקיצור, יש הרבה לדעת על הנושא של האוצר, ולרוב בעלי עסקים אין את המומחיות הזאת. לצערנו גם לא לומדים אותה בבתי ספר לעסקים בצורה מעשית מספיק, והרבה בעלי עסקים שפגשתי פשוט אספו את ההתמחות הזו כשנוצרו להם בעיות ואז לא הייתה להם ברירה. כדי שתהיה גבייה מצוינת צריך הרבה הכנסות. זה אומר שצריכה להיות לך מערכת הפצה מושלמת. צריך להיות לך שיווק וקידום מצוין שמביא הרבה לקוחות. צריך להוציא את המוצרים והשירותים שלך לאור כמו שצריך. צריך שהמחירות יהיו מחירות בליגה של גדולים, וכמובן, משהו שרוב בעלי עסקים מזניחים, צריך שיהיה שימור לקוחות. לקוח שקנה פעם אחת תמיד יכול להוביל לעוד עסקה. אם אתה לא שם לשמר אותו, המתחרה שלך שכן מקבל ממני ייעוץ, יהיה שם ויזכה בלקוח הזה. זה לא מספיק שאתה מייצר, אתה חייב להגדיר איזשהו סטנדרט של איכות וכל הזמן לשאוף אליו. החלק הזה מתבצע בחלק של הארגון שאנחנו קוראים לו הסמכות, באנגלית qualifications. פעילות החלק הזה אחראית על הבטחת האיכות ובדיקת האיכות. למשל, בדיקת שביעות רצון הלקוחות, איכות המוצר או השירות, איכות הגבייה או המחירות. כוח האדם חייב לעבור הכשרה באופן שוטף, ואם פעולה כלשהי לא מבוצעת כהלכה, צריך לתקן את איש הצוות. למשל, אם מדובר במסעדה שבה לקוח לא מרוצה מהמנה שהוא מקבל, אז עושים תיקון למוצר או לעובד שאחראי על התקלה כדי שהיא לא תחזור שוב בעתיד. אם עשיתם עבודה ממש טובה, אפשר בעזרתה לפנות לציבור הרחב ולגייס לקוחות חדשים. פה נכנס הנושא של יחסי ציבור, שלהרבה מבעלי עסקים יש נתונים שגויים לגביו, למשל להניח שזה עולה המון כסף, למרות שזה לא בהכרח נכון. פה נמצא גם התחום של הפעלת לקוחות ותיקים וגורמים אחרים לעזרה בהעברת מידע מפה לאוזן, בגיוס לקוחות חדשים ותיעוד של סיפורי הצלחה. עכשיו, אם באמת יש לכם סיפורי הצלחה, אנשים ירצו ליצור איתכם קשר. לכן החלק הזה פה עוסק בתקשורות. כאן נמצא את פקיד הקבלה, מי שעונה לטלפונים ולמיילים. ואחריו כל שאר החלק הזה עוסק בהתארגנות, כלומר חלוקת התפקידים ואיך הם עובדים יחד בתיאום מלא, ובדיקות ודוחות, כדי לוודא שהתפוקה שמציגים הגרפים נמצאת כל הזמן בעלייה, מיום ליום ומשבוע לשבוע. ואם היא יורדת, מיד מבצעים פעילות לתיקון המצב. לקוחות שמקבלים אצלנו ייעוץ מדווחים לנו כל שבוע על פרמטרים קבועים, כמה מחירות היו, כמה גבייה הייתה, כמה לקוחות גייסו וכן הלאה. וכמובן יש את החלק האחרון שהוא המנהלים. כאן יש לנו את הבעלים ואת המנכ"ל, וזה לא אותו תפקיד, יש הרבה הבדל בין השניים. עצם העובדה שהם מעולם לא הוגדרו כתפקידים נפרדים עם מטרות מוגדרות עלולה לגרום להמון צרות. אז במבט אחד אתה יכול להסתכל ולשאול איזה חלק הכי סובל אצלך מבעיות או מצרות. זה החלק שצריך לטפל בו. מה שאנחנו עושים באקספדיטור מאיץ עסקים, אנחנו יודעים לעשות את שני החלקים האלה. גם לתת לכם את ההשערה שצריך לכל חלק שדרוש בלוח ההתארגנות, ואפילו לבנות את לוח ההתארגנות שלכם ביחד איתכם, ולעשות תיקון שוטף והתמחות לבעלי התפקידים. דברו איתי ואשמח לעזור לכם.